יוצא שאנחנו כותבים פיצ'ר וכותבים קוד אלגנטי ללא בגים כמובן, ועובדים על זה, קומיטים, מרג' ריקווסט, קוד ריוויו, נכנס למאסטר, פנן. ואז יומיים לפני ריליס אנחנו בודקים שוב את הקוד שלנו, והקוד שעבד כל כך יפה בתוך המחשב שלנו לפני כן פתאום לא עובד כמו שהיה לפני כן, ואז אנחנו מתחילים להילחץ, כי אנחנו לא נגענו בקוד הזה, אז זה אומר שמישהו אחר מבין עשרת המפתחים האחרים שבתוך הצוות נגע בקוד הזה, ואנחנו מתחילים ממש להילחץ. אבל אז גם נרגעים, כי אנחנו משתמשים בגיט, ב-version control, אז קטן עלינו, רק נסתכל בתוך היסטוריה, ובוודאי תוך זמן מאוד קצר, אנחנו נעבור לקומיטים שנמצאים שם ונמצא את הקומיט הסורר. ואז ההיסטוריה של גיט בוגדת בנו, כי כשאנחנו מסתכלים אנחנו רואים שיש 600 פלוס קומיטים, ואיפה אנחנו נתחיל עכשיו לנבור ב-600 קומיטים, וזה מאוד מאוד מלחיץ, כי אנחנו לא יודעים אפילו מאיפה להתחיל. אז הלוואי, הלוואי במקרה הזה היה לנו איזה כלי שהיה יכול להיות לעזרנו, סוג של כלי שלא משתמשים בה הרבה, כמו ג'אק של הרכב שהוא נמצא שם לצרה, אבל הוא בהחלט הכלי הנכון בזמן הנכון, ואז זה נותן איזושהי רגיעה לדעת כשצריך אותו, אז הוא נמצא. אז, אני לאה ווגל, אני נשואה פלוס 6, אני מזדהה כמפתחת iOS, ואני מנהלת פיתוח בחברת צ'ג המדהימה והמגייסת, ששם אנחנו מפתחים פתרונות לסטודנטים במהלך כל המסע הלימודים שלהם. והיום אנחנו נדבר על Git Bisect, הוא הכלי שאנחנו רוצים אותו, בייסק באנגלית זה לחצות לשני חלקים שווים. והאמת שהשם של ההרצאה קצת מתה, כי קראתי לזה למצוא מחט בערימה של שחת, אבל זה קצת לא נכון, כי ברגע שיש למעלה מ-600 קומיטים, זה מחט בערימה של מחטים. מה שנחמד בכלי הזה, שאין צורך להוריד שום דבר, זה כבר נמצא לכם בתוך המחשב, זה בתוך ה-command line, זה בתוך גיט, והוא קל מאוד לשימוש. אז איך עושים את זה? דבר ראשון, אנחנו פותחים סשן של Git Bisect, עם סינטקס נורא נורא מורכב, Git Bisect Start. אוקיי, משם אנחנו צריכים להגיד Bisect, קומיט אחד שהוא בוודאות לא טוב, ואחר כך קומיט שהוא בוודאות כן טוב. אז Git Bisect Bad, ומעבירים שם פרמטר אם אנחנו לא נמצאים על אותו קומיט, ואחר כך Git Bisect Good, עם הש של קומיט שהוא בוודאות טוב. ואז מה שקורה מאחורי הקלעים, Git Bisect עושה כל מיני חישובים ועניינים ומודיע לנו כמה שלבים עלינו לעבור לבדוק את הקוד שלנו עד שאנחנו נגיע לקומיט הסורר. אז פה במקרה הזה זה בערך 9 שלבים, Git Bisect מביא אותנו לקומיט האמצעי ואנחנו מריצים את הקוד. אם הקוד הוא טוב אנחנו כותבים Git Bisect Good, אם הקוד הוא לא טוב Git Bisect Bad, וממשיכים את התהליך הזה שוב ושוב, Git Bisect Good, Git Bisect Bad, Git Bisect Bad, Git Bisect Good, עד שאנחנו מקבלים את ההודעה שאנחנו כל כך רוצים לראות שמצאנו את הקומיט הראשון שהוא לא טוב. ואז במקרה הזה, אחרי שאנחנו מצאנו את הדבר הנורא הזה, אנחנו יכולים לעשות הערכת מצב, מה נדרש מאיתנו לתקן את הבאג. ואולי אתם שואלים את עצמכם, איך הדבר הזה קורה? אז אם לא ניחשתם עד עכשיו, זה חיפוש בינארי מאוד פשוט. כאשר אנחנו נותנים לו את נקודת ההתחלה, נקודת הסוף, וגיט בייסקט עושה את כל הקסם לבן. כשאנחנו מסיימים את עבודת המחקר שלנו למצוא איפה הקומיט הבעייתי, אנחנו צריכים לרסט את המצב ולצאת מהסשן של גיט בייסקט על ידי הפקודה הבאה. גיט בייסקט ריסט. סיטו. אוקיי. ואז יש לנו אפשרות לעלות דרגה, אולי אנחנו לא רוצים לעשות את כל הדבר הזה בצורה ידנית, וכל פעם להריץ את הקוד, וכל פעם לבדוק אם זה עובד או לא עובד. אז אם יש לנו טסט שבודק בדיוק את הקוד הזה שהוא נשבר, אז אנחנו יכולים להתחיל שוב את הסשן אותו דבר, Git Bisect Start, Git Bisect Bad, Git Bisect Good, ואז Git Bisect Run My Test, ואז כל התהליך הזה מתבצע בצורה אוטומטית, ובסופו של דבר מגיע אותה מסקנה בסוף, הוא מביא אתכם לתוך הקומיט שהוא לא טוב. אוקיי, בואו נחזור על זה מההתחלה, ארבעת השלבים החשובים, Git Bisect Start, Git Bisect Bad, Git Bisect Good, ו-Git Bisect Reset. זה כל העסק. עכשיו, לאנשים שמאוד חובבים פעולות נוספות ודוקומנטציה, אז אתם יכולים להסתכל בדוקומנטציה של גיט, יש שם דברים נוספים בהחלט, זה לא רק הפקודות האלה, יש כמה דברים נוספים שאפשר לראות. משהו שחשוב לי להגיד לכם, שגם אנשים שהם מפתחים סיניורים ומשתמשים בגיט יום יום, ומאוד מתמצאים בגיט, לא בהכרח מכירים את הכלי הזה. אז אני מאוד מקווה שהיום אני הצלחתי לגרום לכם להוסיף ג'אק של רכב,
בתוך הארגז הכלים שלכם, ותזכרו, keep calm and use version control. תודה רבה.